חיברנו, הכל תלוי פה, הכל מחובר למערכת השקיה היקפית. יש לנו הדניות שיושבות על הרצפה, דניות עץ יפות, ואת הגינה התלויה היפה. היה לנו הרבה שמש על הראש, אבל רואים גם שיש ארבע הדניות, עדיין מומלץ לחבר הכל למערכת השקיה, ולהבטיח את זה שהגינה תקבל מים כל השנה, לא משנה מה קורה איתנו ואיפה אנחנו נמצאים. כאן יש לנו הדניות מעץ אורן, עם צמחי מוקד, מאחורה את המרווה הצחורה שהיא פורחת חבל על הזמן, את עשב הלימון, את הווינקה העונתית, את הפנטסים ואת הליפופית. פה את אותו עיקרון שתילה רק עם מרווה אינדיגו בחלק האחורי, והם גדלים יפהפה, כל הצנרת הולכת מאחורה, כשהיא תגדל המרווה היא בעצם תסתיר לנו את כל ההשקיה שנכנסת פנימה. יפה מאוד. וכאן יש לנו בעצם שילוב של צמחייה שנשפכת יחד עם צמחייה זקופה רב שנתית לרובה, יחד עם כל כמה פרחי עונה, את האפטניה, הווינקה, ליפופית, גרניום, את החרצית, את הגרמית. זה העיקרון שתילה פה בגינה התלויה.